אנחנו יש לנו ארגון, נקרא קו ההלכה הספרדי. קו ההלכה שלנו כבר 7 שנים פועל, יש 200 רבנים שעונים בכל תחומי האור החיים יורה דעה. חילקנו את זה גם לנושאים. יש טהרה, יש איסור והיתר, יש ריבית, לבד, חילקנו את זה לכמה שיותר נושאים כדי שהרבנים שעונים יענו גם מדויק. עניינים על זה, דברי ברכה. קו ההלכה הספרדית. הוא מברך את כל התורמים, מחזיקים בהם, שימשיכו להרבות תורה ולעזרת שמיים וכי רצון. וכל העוזרים יזכו עד חיים אם מחזיקים בה. תומכה מאושר בעזרת השם. ושיצליחו בכל מעשה ידיהם. אמן. כל התורמים, אמן כדי לעשות. אמן. אמן.